טוב, מי יכול להגיד לי מה ההבדל בין עגבניה לפלפל? זה יותר גדול. לא צ'אן, הוא לא יותר גדול. עגבניה יכולה לחיות הרבה זמן, ופלפל רק 4 חודשים. ואז הוא מת. שמי יאיר כהן, אני בן 51, גר במושב צופר בערבה. זה בסדר, אף אחד לא יודע איפה זה. נשוי לרותי. יש לי 4 בנות, תמר, אפרת ורונית. הבת הגדולה שלי יעל נסעה לטיול גדול באוסטרליה וניו זילנד עם החבר שלה ב6 השנים האחרונות, ליאור. הלו? היי אלי. מה העניין? לא, מה פתאום? אני לא ישן, ב3:30 בבוקר אני לא ישן. לא, אין שום בעיה. מה קורה? מתי? מתחתנים? מתי? ביוני. ושאנחנו שנארגן את הכל. בסדר. לא, זה לא, אין שום בעיה. נתארגן. אוקיי. דש לליאור גם. תודה, ביי. רותי, הם מתחתנים ביוני ושאנחנו נארגן את הכל. מכבי ב-27 הפרש, כל תנועה של שחקני סקיפר תזכה עכשיו לסימפוניה של שריקות מהקהל שלא מוכן, במיוחד לא בשלב החלומי הזה שאף אחד ייקח לו את הגביע מהידיים. ידיים! תוציא אותו כבר! ושרס. מה הוא עושה? יש עבירה, הכדור לא נכנס. הלו, כן יאיר, אני אדבר איתך אחר כך, טוב? עבירה שנייה של בזילה. תוציא אותו, הוא לא שחקן! העלייה של סקיפר, יום חלומי נגד פילזן, 21 נקודות ו6 קשות. תקשיב לי רגע! יאיר, אתה זוכר שיש מקרים שאני לא יכול לדבר? אני זוכר! עכשיו זה בדיוק כזה מקרה. אני באמצע משהו מאוד גדול. אז אני אדבר איתך מחר. אני מבטיח. אברהם! יעל וליאור מתחתנים! לא יכול להיות. אני מבקש מזרק לבדוק את זה על הבוקר. לא מוכן. אברהם, הם מתחתנים. הלילה הם התקשרו והודיעו לי. מהידיים. ותראו את המלחמה הזאת של פארקר. אז שיהיה הרבה מזל טוב. נכנס פנימה. יש עבירה. ואני אדבר איתך מחר. אברהם! שלום, שמי אברהם אלפרין, בן 58, בן כפר בני ציון בשרון. כן, איפה שקנו את הנעליים. נשוי לרחל. חוץ מליאור יש לי עוד 2 בנים. עמי ושגיא. אחרי המשימה שקיבלנו מיעל וליאור, 2 המשפחות נכנסו לטירוף. תכנונים, הצעות, מחירים, שכנועים, אין סוף טלפונים. וככה זה כבר שבועות. כל ערב, בדיוק באותה שעה, אנחנו מדברים בטלפון. הם רוצים להתחתן בחצר של השכנים. השכן לא מסכים. הפלפלים הלכו מצוין העונה. קבעתי ליעל תור למדוד שמלות. נדמה לי שהצלמת בכלל בעין יעד. למה הוא משחק עם מישאלוב? זה הכל בגלל שחברה של רותי התחתנה. זה נורא יקר, אבל זה מה שהם רצו. אימצתי כלב עזוב הבוקר. זה הברמיין מהחתונה של סיגלר. היא ראתה שמלות באינטרנט. לא היה מניין, חזרנו הביתה. יש המון עוד לארגן.
אז ניתן את זה לילדים, הם יטפלו בזה. לא מבין איך הם רוצים להסתדר בלי הרינג בקבלת פנים. הלאה, לסתום פיות. להפסיק לאכול. טעימות של הקטרינג זה לא היום. המשימה שלנו תתחלק לשלושה חלקים. כל אחד יבצע את החלק שלו ויבצע אותו באופן מושלם. אין כאן סנטימטר מרווח לשום תקלה. תמר, תחלקי להם ניירות. ברור? ברור. יפה. סגי. כן. אתה אחראי על שלב א' של הפעולה, שזה אומר 1. איתור נוצדיק לחתונה. 2. הכשרת השטח לאירוע. 3. רשימת מוזמנים. עד כאן? עד כאן. אפרת ורונית. כן. אתם אחראיות על שלב ב', הפינוקים, שזה אומר 1. עיצוב הזמנות. 2. תיאום די-ג'יי, שלפי המודיעין שתמר השיגה, הם רוצים סגנון מזרחי. לא רוצים סגנון מזרחי. אני חוזר שנית, לא רוצים סגנון מזרחי. 3. להגיע עם החתן והכלה לבני ציון בצורה מכובדת ומסודרת. עד כאן? ברור. יפה. דניאל בא? חיובי. שלא תבוא, זה רק יסבך אותנו. מה שלא תבוא? מה היא מתערבת? היא חברה שלי. ביום הולדת של אבא היא באה ונעלמתם לי בפרדס. היא לא באה, נקודה. אני צריך אותך מרוכז שמה. ברור. תמר ואני אחראים על שלב ג', שזה אומר 1. תיאום עם המפיק. 2. תיאום עם הרב. 3. סגירות עם הקטרינג. עכשיו שימו לב, שעת השין היא 19:20:00, כי ב-9 כבר יש לי כרטיסים להצגה. בגלל זה, בשעה 7:30 בדיוק, אני מתחיל את החופה. ולא אכפת לי אם הגעתם או לא הגעתם. מצידי, אני מחתן אפילו 2 המלצרים. ברור? ברור. יפה. שאלות? אין שאלות. דממת אלחוט עד ה-21 ביוני מופעלים מהעיניים. תמר, תשיגי את עידו מאור היום, את זקי במזכירות ואת דודג' מהבית כנסת. עופו כבר! היי, סג! מה אתה עושה? את איך שלך תחתן בערוגה הזאת, אני רוצה משטח. מה קרה? משטח נקי, בדיוק לפי התקן. הלאה קלאודיו, חלץ לאחור. לא, סג! מה קרה לך? קלאודיו, סופר עד 1. אתה לא נורמלי. חזק, אורן, חזק! היי, רונית, מה נשמע? קום הבית, תדבי? הכל בסדר, מה איתך? דיברתי עם הדי-ג'יי של המופה, הוא זוועה. עדיין משמיע מקרינה? כן, נראה לי תהיה מסיבה נורא ארוכה, אני מקווה שאני אעמוד בזה. בחתונה יש רק דרך אחת, לרקוד בטירוף ולהחזיק מעמד. רונית, אולי תתני איזה טיפ של אלופים? אתה מתחיל הכי מהר שלך, ולאט לאט אתה מגביר. יש לי שאלה. כן, אדוני המפיק. לא אלייך. תגיד לי, מרמי, בוא נניח שמגיעה דודה לחתונה, צמחונית, טבעונית, אלרגית למוצרי חלב ומתה מרעב. אז מה קורה עם האוכל שלה? המנה שלה. תמר, תני לי רגע. אז מה היא אוכלת? כן. סליחה רגע, אדוני המפיק. אני צריך לצאת לרגע.
הלו, דואק. כן. למה חתונה בבני ציון? למה כל כך רחוק? כי זה מה שהחלטתי. אז תצאו שעה קודם. דואק, תקשיב לי טוב. האוכל כבר בסירים, החתונה מתחילה ב7:30 בול. עוד מילה אחת, אני מחתן אותה במטולה. במידה והדודה לא מוצאת משהו לטעמה לאכול, וברור שזה רק מצב היפותטי, אני פותח לדוכן בופה באמצע רחבת הריקודים. זה נותן סימן לצוות של טולי שנמצא בחיפוי להכין לי 3 מנות על בסיס חובזות מהפרדס. 6 דקות, היא בקינוח. אני לא מאשר את החתונה הזו. תעצור הכל. רגע, אדוני המפיק, תשמע שנייה. תמר, סתמי את הפה. למה? כי היא לא מוכנה. כי זה יהיה חוסר אחריות מצידי לאשר את השקמוק הזה. והכי גרוע, הדודה תחטוף התקפת אולקוס ותגמור בבית חולים מאיר. בדיוק כמו שקרה בשבת חתן, מר עמי. אדוני המפיק, יש לנו רעיון חדש. עמי, תבין, כשאני מאשר חתונה כזאת, עם כל המצב הבעייתי הזה של השוק, אני חושב על עוד מיליון דברים שאתה לא מודע להם בכלל. אדוני המפיק, לא נעים לי להלחיץ, אבל אתה חייב להחליט, אנחנו כבר באמצע יוני. זה לא ילך הקשקוש הזה, אני לא מאשר לבצע. 2 חברים יצאו לדרך בים בם בם. תמר, צי מהחדר. צי. תקשיב לי טוב, עמית 2. אני שם עליך זין כזה גדול. עליך ועל העוזים המשוענים שלך. למה מה קרה? נהיית מפיק, עלה לך השתן לראש? תרגע. אל תגיד לי תירגע, כי אני מכיר אותך מהגלגול הקודם שלך. חניך בגיבוש טייס 138. למה אצל מי עשית אלונקה סצ'ומטרי? אצל מי? בהפקות עשית את זה? או אצלי בגיבוש? עמי, למה אתה כועס? בוא ננסה ליישב את הסוגיה הזאת. אל תזיין לי את המוח, למה אין פה שום סוגיה. אתה באת לטרפל לי את החתונה כי לא העברתי לך את הגיבוש. עזוב! הכל עשית בשביל להתחמק ולשחוק פקלים. אף פעם לא שחפת אלונקה. לי הרש, יש לי בטים. איך רצית לעבור את הגיבוש הפרזיט? עמי, עזוב! עמי! עמי, אני מתחנן, שחרר לי קצת. תמר, תשיגי לי את רס"ר בית הספר לטיסה אריה בן גידה. עמית, עכשיו תקשיב לי טוב. יש לך 10 שניות לאשר לי את החתונה הזאת, למה אם לא, אני מתקשר לבן גידה ומספר לו על כל הפעמים שדיברת בפלאפון בשעת ת"ש. עמי, בבקשה, אתה לא יכול לעשות לי את זה. לא יכול, חכה ותראה לא יכול. בן גידה על הקו. מאשר לך את החתונה. יפה. עכשיו טוס לי מהעיניים לפני שאני מתחרט. טוס. שמישהו יסביר לי מה קורה פה? רוני, סגי אמר שהוא מביא את יעל וליאור. סגי אמר, אני גם זוכרת. הגעתם בלי ליאור ויעל? איפה ליאור ויעל, חבורת מטומטמים? איפה ליאור ויעל? אפרת, הייתם צריכות לאסוף אותם מהשדה. אמרת שאתה תביא אותם.
רונית, אני אמרתי שאתם תביאו אותם, ואני ידעתי מה שאני אמרתי. פשוט שגיא אמר שהוא עובר במילא ליד נתב"ג. איפה ליאור ויעל? איפה ליאור ויעל? לא יודעת. אני יודעת איפה ליאור ויעל. את תשתקי. עמי, תירגע. אתה תסתום את הפה שלך. אתה תסתום את הפה שלך. דניאל, אני לא יודע מה את עושה פה, אבל תעשי לי טובה, זה עניין משפחתי, אז אל תתערבי. ותשתדלי שהסוף החתונה נראה אותך כמה שפחות. ואם באת לפה בשביל לקחת תפוזים, אז יש לך בעיה מותק, זו לא העונה, אה? ליאור ויעל שלך נוחתים רק עוד 3 שעות, ותגיד תודה שאני מכירה את הדיילת, אחרת בחיים הם לא היו מגיעים בזמן לחתונה. שגיא, 30 שניות, אספת את כולם, הגעתם לשטח של החתונה ודינדשתם את האזור. זוז! יאללה, גולם, יש לי עוד מחבל לתפוס היום, זוז! לסבסר!